וואו. פאק, אחי, אני רעב. תקשיב. יש לי רעיון. אני לא יודע אם תאהב את זה, אבל בוא, תהיה איתי רגע, בסדר? זה קצת מוזר, אבל בוא ננסה לצאת, כאילו, מחוץ למים. אולי יש שם אוכל, כאילו, אתה מבין? לא, שמע, לך תדע. תחשוב על זה ככה. תחשוב שאם נעשה את זה כולנו, אולי זה פתאום יהפוך להרגל. אולי יום אחד יצחקו עלינו שאנחנו נשארים פה במים ולא יוצאים, אחי. אתה מבין? ושנינו מתים מרעב. אולי נמצא שם דברים מטורפים, איך תדע כאילו מה נמצא שם? לא באיתי? עזור, נראה לי אני יוצא. בוא נראה. יש, אני אומר, והאסימון נופל כמו תפוח על הראש של אייזיק. היי, אני שנים כבר עובד על הז'אנר, והסצנה רק עכשיו גילתה את זה. יס, בכל דור ודו יש אידיוט שמגיע באמת לעוצמות. היי, בכל דור ודו יש אידיוט שמוצא את השביל של עצמו. ברו, ברו, לקח לי שנים, השיט הזה דפוק וזה רק ניצנים. השאיפה שלי עולה מעבר למים, רוצים לטוס במטוס אבל בונים טיסנים. לא, אחי, לקח לי שנים, וגם שלא זרקתי דפים לפח, תמיד לקחתי רק את הטובים, וכך בחודשים דפקתי שיפורים של וואו. היי, אני חייב לעלות, אני לא שוחה, חייב לעמוד, כן, כן, ללמוד איך ללכת, זה רק כוכב לכת, תיכף, תכף אני ים עם הגריים והפלו והשיט, רק ברז לא רק ביט, לא מספיק, היי, צריך ארד על הביט, צריך ארד על אחי, זה השיט, אני לא אומר, תעשו, מה שאני עושה זה מוגזם, אני רק מנסה ליצור אש בעיניים, אני מקווה באמת שיגיע אחריי דור שיראה לי מה זה גריים, אבולוציה לא קורית על הפרט, אתה רק שלב בתנועה שיהיה נקית, צעד קטן ל-MC, צעד גדול, עיניים על השרבית, שימו לב, מי שישחק את הטיפש, מי שמבין מגיל 6, מי שמגלה את האש, יש האחד שלא מתבייש, מי שישחק את הטיפש, מי שמבין מגיל 6, מי שמגלה את האש, יש האחד שלא מתבייש, מי שישחק את הטיפש, מי שמבין מגיל 6, מי שמגלה את האש, יש האחד שלא מתבייש, מי שישחק את הטיפש, מי שמבין מגיל 6, מי שמגלה את האש, יש האחד שלא מתבייש. אני לא מתבייש להיות גריים שיט, לא משנה מה יגידו, אני לא מתבייש להיות הארדקור, אני לא מתבייש להיות ווירדו, אני לא מתבייש להיות מה שאני וזה הסקיל שלי עדיין. כולנו כאן מיוחדים, אבל אני רואה כמה בודדים מסתכלים לשמיים, שימו את הידיים למעלה ולטפס, הגעתם? יאללה, קדימה לחפש. אף אחד לא מתחיל טייפ מיוחד, זה לוקח חיפושים לנקות ללדש. יש? בדוק שזה קל להגיד, אבל זה דבר אחר לעשות, גם לי זה קשה, אבל אני עדיין מעדיף ליפול מלסרב לנסות. לא, לנסות, למנף, להרים, לנצח, לפרק, להרכיב, להמריא, לירח, גם שבין חברים, זה מרוץ, זה מותח, אני לא סוגר לעולם, דלת שאני פותח, אני לוקח את מה שלמדתי, חולק את זה עם כל העדר, זה מדהים מה אפשר לעשות, עם קצת ספוג אקוסטי בחדר, זה המסר הסופי להיום, מקווה שהייתם על התדר, בגדול אני מכוון גבוה מאוד, אבל מי שלא גם זה בסדר. מי שישחק את הטיפש, מי שמבין מגיל 6, מי שמגלה את האש, יש האחד שלא מתבייש, מי שישחק את הטיפש, מי שמבין מגיל 6, מי שמגלה את האש, יש האחד שלא מתבייש. אתה לא יכול להישאר באותו מקום לתמיד, כאילו אין מה לעשות, אם אתה רוצה להגיע לירח, אתה לא יכול להמשיך להסתפק לתמיד במים הרדודים האלה, אין מה לעשות, זה או שאתה מתפתח או שאתה נשאר מאחורה ומת. ביי. מערכות הגוף של יצור מתפתח, אין שום סיבה לצפות שכל המערכות יתפתחו באותו קצב, כי לא כל המערכות נתונות בלחץ סלקטיבי דומה. בעצם האבולוציה היא כמו מרוץ שליחים באולימפיאדה. כאשר אתה מוסר את השרביט למישהו שממשיך אותו וממשיך אותו וממשיך אותו. אתה שמסרת את השרביט, מבחינתי אתה יכול להתפגר אחרי זה, או להמשיך עד קו הסיום, זה לא משנה. אנחנו עוקבים אחר השרביט.